אצלנו ב-BTG אנחנו מאמינים שצריך למצוא את השילוב הנכון בין הבית לבין העבודה. מצד אחד זה לעסוק בדברים שממש משפיעים על האנושות. מצד שני זה לשמור על האיזונים בבית. ספר לי, אלעד, מה המסלול שהוביל אותך? סיימתי תואר שני במיקרוביולוגיה ואימונולוגיה, וחיפשתי מקום שיכול... אבא, אפשר לצפף? לא, דניאל, לא לגעת. סליחה שנייה. יש פה מחקר ופיתוח מהטובים בעולם, עם טכנולוגיות חדשניות שלא תמצאו בכל מקום. זה ביורקטור לגידול תאים, המשמש אותנו לייצור תרופות. אבא, זה מילקשייק. אפשר קצת? המשפחות של העובדים שלנו הם חלק בלתי נפרד מהחשיבה שלנו. אנחנו מנסים לחשוב כל הזמן איך הם מתחברים לתוך האירועים, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לכלול אותם. אנחנו בעצם מפתחים ומייצרים תרופות בשיטות ביוטכנולוגיות. אבא, הוא מפעל לייצור ילדים. כן, אנחנו מפתחים גם הורמון לפריון האישה. ואקשן. כמו שאתם רואים, אנחנו מאמינים... סליחה. הוא באמת אימא. אנחנו מאמינים שאפשר לאזן בצורה טובה את הבית ואת העבודה. אנחנו מאמינים שאפשר למצוא את ה... בנות, אני בשיחה עם חול.